יש כמה סוגיות שמלוות אותנו בעצם לפני שהקמנו את הסדנה. יש איזה שהם כמה מקומות חיכוך. הולכים לאיזשהו תהליך שהוא... אני מאוד מקווה להביא את הסדנה כולה, את הקהילה כולה למקומות חדשים שאנחנו גם נראות שאתה יכול לצפות מהם. אחד הדברים הכי מדהימים, נגיד, שלי היה בהתחלה שהגעתי פה, זה שהתובנה הזאת שאם אתה רוצה לשנות משהו, אתה לא צריך לחכות לאיזה מנהל או מישהו בעל השפעה, פשוט יכול לחולל תהליך בעצמך.